אתה לא יכול להתאים. אתה לא נוסע. תראה לי על סמך מה אתה מאתים. תראה לי על סמך מה אתה מאתים. תראה לי בבקשה. אתה לא מגיע איתי לתחנה? אתה לא מגיע איתי לתחנה כמוכר? אמרת לך שאני נוסע. אתה לא, אתה מגיע איתי. איתי, תגיע לניידת. לא, לאופנוע, תגיע בדרך לפה ניידת. תסביר לי על מה. בדרך, הפרעה לשוטר. אמרתי לך, הפרעה לשוטר במילוי תפקודו. שתי עדות. הפרעה לשוטר. לא לקחתי את הדוח. היכל התרבות. לא הכל, לא לקחתי את הדוח. אתה עושה שים לי אזיקים, שים. אני על רחוב מכבי. אני רוצה לנסוע. אתה רוצה לעצור אותי? אתה תהיה עצור. אני תעצור. אתה תהיה עצור. תביא אותי גם לשופר. אתה עצור. אתה עצור. בבקשה, תלמי את זה בבקשה. תלמי את הרישיון. תביא אותי לנסוע. מה? אני רוצה לבוא היום לשופט שיראה את זה. אני ארשום. אני, אתה עושה טעות. תקשיבי, מה שאתה עושה עכשיו זה גם טעות. אתה עצור כרגע. אין בעיה. גם, סירוב לעיכוב. רצית לנסוע עכשיו, רצית לעלות לרכב, אתה עצור. רציתי להזיז את האוטו, לא סירבתי לעיכוב. רצית להזיז את האוטו, אבל איציק מה את זה? איציק מה, צילמת את הכל, נכון? צילמת הכל? הכל מצוין. יופי, מעולה. תודה רבה. תוריד לי בבקשה קצת להזיקים, כי אתה כרגע מחייב לי. כרגע להזיקים ליום. תוריד לי בבקשה קצת להזיקים, כי אתה מחייב לי. כרגע להזיקים ליום. אתה פוגע בי ומחייב לי. תוריד לי בבקשה קצת להזיקים, כי זה עוצר לי את הדם.